להיות ישראלית זה לחיות כאן, אבל לחיות כאן בעיניים פקוחות. שמי חנה ברק, אני ילידת הארץ, אני בת 82, אם לשתיים, סבתא לחמישה. עבדתי בלשכת ראש הממשלה, הייתי מזכירתו של דוד בן גוריון. אני פעילה במסומות מדצמבר 2001. ידעתי מעט מאוד על הכיבוש, בטח לא ידעתי שום דבר על קלנדיה או על המחסומים, וזה היה שוק שאי אפשר בכלל לתאר אותו. קלנדיה גם הייתה נראית אז אחרת ממה שהיא נראית היום. ואז היית צריך להראות את התעודת זהות גם בכניסה למחסום, כאילו הייתה כניסה, באמצע היה המחסום, מצד שני הייתה יציאה לרמלה. והראיתי את התעודת זהות שלי, והחברות שלי כבר עברו לפניי, אז החייל אמר לי, הנה עוד אחת מההזונות של ערפאת. וככה התחילו חיי במחסומות. אז יש הגישה הזאת שאנשים המבוגרות האלה אפשר איכשהו לסבן אותם. וזה לא כל כך פשוט, כי כמות הידע שאנחנו צברנו לאורך השנים היא כזאת שאני חושבת אני לא חושבת שעוד מישהו יודע את מה שאנחנו יודעות. אני חושבת שאני מאוד פטריוטית. אני חושבת שאני הרבה יותר פטריוטית מאנשים ששותקים. אני חושבת שזה המעשה הכי פטריוטי שאדם יכול לעשות. אני לא עושה את זה בשביל אף אחד אחר, אני עושה את זה בשביל עצמנו.